אורי מצוות למטייל ברשת. זהו סרטון לשפה הצרפתית כחלק מסדרת סרטונים בנושא. אז בואו נתחיל. הנושא הראשון הוא היכרות, נימוסין ומילים בסיסיות. לצורך היכרות נאמר שלום, כמובן. אומרים בונז'ור, בונז'ור, מה שלומך? כמו הלבו, כמו הלבו. טוב, יש לנו שתי אפשרויות, נאמר בו, או נאמר ביאן. אז אמרנו בו, או ביאן. אם במידה אנחנו לא מרגישים טוב בבוקר, נאמר רע, שזה מובז, מובז. או מל, מל. ככה ככה, קומסי קומסה, קומסי קומסה. ואתה, אבו, אבו. בוקר טוב, זה כמו שלום, בונז'ור, בונז'ור. אחר הצהריים טובים, בון אפרמידי, בון אפרמידי. ערב טוב, בונסואר, בונסואר. לילה טוב, בון נוי, בון נוי. אנחנו נפרדים מהאדם, אנחנו אומרים לו להתראות, נאמר או רבואר, או רבואר, או אפשר לומר אדיו, אדיו. ונעבור להיכרות, אנחנו מציגים עצמנו בפני האדם, אומרים את השם, שמי כך וכך, או קוראים לי כך וכך, je m'appelle, אורי, je m'appelle, אורי. איך קוראים לך? איך נאמר את זה? Comment vous appelez-vous? Comment vous appelez-vous? יש עוד אפשרות, אפשר לומר Quel est votre nom? Quel est votre nom? נעים להכיר. Enchanté. Enchanté. אפשר גם להוסיף ולומר enchanté de faire votre connaissance. Enchanté de faire votre connaissance. Et ברוכים הבאים. Bienvenue. Bienvenue. נמשיך. חבר. Un ami. Un ami. אם זו חברה, נאמר une amie, une amie. מאיפה אתה? נאמר d'où venez-vous, d'où venez-vous. אני עונה ואני אומר אני מכך וכך, אני אומר je suis de Israël, je suis de Israël. סליחה, נאמר פרדון, פרדון. בבקשה, s'il vous plaît, s'il vous plaît. תודה, merci, merci. תודה רבה, אם רוצים, merci beaucoup, merci beaucoup. Allô d'abord, je vous en prie. Je vous en prie. אני לא מדבר צרפתית, או אני לא מדבר אנגלית, או כל שפה אחרת. נאמר, je ne parle pas français. Je ne parle pas anglais. האם אתה מדבר אנגלית? או האם את מדברת אנגלית? Est-ce que vous parlez anglais? Est-ce que vous parlez anglais?
עברית אומרים אברו, עברית אומרים אברו, אברו, רוסית אומרים רוס, רוס, ערבית אומרים ערב, ערב. האם אתה יכול לחזור על דבריך? איך נאמר את זה? פוווו רפטה. פוווו רפטה. איך אומרים את זה באנגלית, אם נרצה לשאול? Comment dit-on ça en anglais? Comment dit-on ça en anglais? אני לא מבין. Je ne comprends pas. Je ne comprends pas. יותר לאט, בבקשה. Plus lentement, s'il vous plaît. Plus lentement, s'il vous plaît. זה הכל הפעם, זה היה סרטון שיחון בצרפתית על מילים בנושא של היכרות, נימוסים ומילים בסיסיות. ניפגש בסרטון הבא.